אהלן ג'מאעה, אנחנו בקנקון, בדרך לקובה, הולכים ליהנות. עצרנו פה, ראינו תימני, פתח דוכן לשתייה, כתוב, כל שתייה, 5 פזוס. אמרנו לו, אוקיי, תביא לנו בקבוק קולה. אמרנו לו, 10 פזוס. אמרתי לו, אבל יש לך בחוץ שלט שאומר 5 פזוס, למה אתה רוצה 10? אומר לי, אדוני, 5 פזוס הקולה, וחמש פזוס השירות. התבאסנו, אבל שילמתי. שילמתי לו, נתתי לו 10 פזוס, אבל אני מחזיר לי 5 פזוס. אמרתי לו, למה אתה מחזיר לי 5 פזוס? אומר לי, כי אין קולה. אז אנחנו עכשיו בדרך לקובה, מקווה להגיע בשלום, הכל בסדר. I love you forever, bye.